בשבוע הבא במצולמים. אני דדי. מה את אומרת, אולי ניפגש מחר לבירה? אז ביי. כפתור השטק שסינים עשו. אתה חדש בעניין של הדייטים. תוריד את הבעת עשו. אתה תהיה הפרזנטור של מס הכנסה. אני הפרזנטור שלהם והם לוקחים ממני כסף. שלום לך, שמשון. רינה, לא יודע מה שמעת. לנו יש במקרה סרטון. סרטון? מצולמים, סדרה חדשה, שלישי ורביעי, 20:15, בהוט 3, בהוט VOD וגם בהוט פליי.